הסיפור שאני רוצה לספר לכם זה למעשה סיפור שהוא גם חידה, לכן לא חשוב שתקשיבו טוב לסיפור, כי בסוף אני גם אשאל אתכם את החידה, אוקיי? טוב, אז הסיפור שלנו מתחיל ככה. באיזשהו מקום רחוק בעולם, בהרים, גר קוסם. הוא היה הקוסם הכי חזק בעולם, לא היה קוסם שהיה יותר חזק ממנו. הבעיה היא שבשביל שלקוסם יהיה כוח, בשביל כוחות הקסם שלו, הוא היה צריך לאכול הרבה בשר. ולכן כל יום הוא היה צריך לשחוט כבשה ולאכול אותה. כן, כמובן שהוא היה צריך להחזיק עדר גדול של כבשים. הבעיה הייתה שכל פעם שהוא היה שוחט כבשה, כל הכבשים האחרות היו שומעות את הבכי שלה, והיו ברחות ומתפזרות בהרים. ולקח לו המון זמן עד שהוא היה מצליח לאסוף אותם בחזרה. יום אחד עלה לו רעיון, איך לפתור את הבעיה הזאת, שהוא לא יצטרך לרדוף אחרי הכבשים המטופשות שלו. הוא הזמין אליו כבשה, הכניס אותם לסלון של הבית שלו, וכל פעם שנכנסה כבשה, הוא היה מושיב אותה על הכורסה בחדר שלו, ואומר לה, את יודעת שאני הקוסם הכי גדול בעולם? והכבשה הייתה אומרת, שבשפת הכבשים זה כן. ואז הקוסם היה אומר, אז מעכשיו אני בתור קוסם הופך אותך לנמר. מהיום את כבר לא כבשה, את נמר. את מבינה? והכבשה הייתה אומרת, שפירושו? כן. הכבשה הבאה שהייתה נכנסת, הקוסם היה אומר לה, מהיום את זאב, או שועל, או דוב, או חתול, או נחש. ומאותו יום נפתרה הבעיה של הקוסם. אתם יודעים למה? למה? כל פעם שהיה שוחט כבשה, כל הכבשים האחרות היו שומעות את הבכי שלה, אבל הם אמרו, אני מה אכפת לי, אני נמר, הוא שחט כבשה. אבל אני נמר, או דוב, או שועל, והכבשים הפסיקו להתפזר ולברוח. ככה הוא יכול לאכול אותם עד עצם היום הזה, בלי שהן בורחות ובלי שהוא צריך להתאמץ לאסוף אותם. מה אתם אומרים? רעיון טוב? כן. רעיון מצוין. לא. בשביל הקוסם, אבל בשביל כבשים, אם זה רעיון טוב? לא. עכשיו, אמרתי לכם שזאת חידה, נכון? מי זה הכבשים לדעתכם? לא, יש לכם רעיון, מי זה הכבשים האלה? הכבשים האלה הם משל למישהו. לאנשים את מתכוונת? מה זה? אני לא יודע פשוטי עם, לאנשים את מתכוונת. לא, למשל הקוסם זה נשיא והכבשות, כבשים. כבשים זה אנשים. פשוטים. פשוטים. את יודעת מה? אולי זה רעיון מצוין. אולי אנשים פשוטים. עכשיו, האנשים, כל אחד מאמין שהוא למשל עשיר, או עני, שהוא יהודי, או ערבי, או סיני, או רוסי, נכון? וסך הכל כולם הם בעצם בני אדם. עכשיו, מה קורה? אם נגיד מת מישהו או נהרג מישהו שהוא סיני, אז אמריקאי אומר, אני מה אכפת לי? אני אמריקאי, מה אכפת לי מסינים? נכון? או מישהו באפגניסטן נהרג, ואז הוא אומר, מה אכפת לנו? הוא אפגניסטני. או נגיד ערבי נפגע, הוא אומר, אני מה אכפת לי? אני יהודי. או ההפך, יהודי נפגע, ומישהו אומר, אני מה אכפת לי? אני אנגלי, מה אכפת לי ממנו? וככה הקוסם, שאני עוד לא אומר מי זה, יכול להמשיך ולהרוג אנשים או לפגוע באנשים. וכל אחד מאמין שהוא לא בן אדם, הוא מאמין שהוא משהו אחר. אולי, למשל, כן? כי ככה למשל בשואה, הגרמנים ראו שפוגעים ביהודים, אבל הם אמרו, מה אכפת לנו? אנחנו גרמנים, זה יהודים. וזה ממשיך לקרות כל הזמן. כי אנשים מאמינים שהם מיוחדים. בדיוק. ולמעשה, אף אחד לא מיוחד. כולם בדיוק אבל בני אדם. לא יותר ולא פחות. תזכרו את זה? על כיף. מה זה העמוד הזה שיוצא לה? איזה מה? מה זה? זה הכורסה שהיא יושבת בה. את זוכרת שהיא ישבה בכורסה בסלון שלה? שלום. של הקוסם, נכון. אוקיי.